ועוד הם ממשיכים ועושים עליי כל מיני ניסויים במוח, ימח שמם ושם זכרם. גם נאלצתי לשחזר את הטלפון להגדרות יצרן לפני איזה יומיים, שלוש, למרות שלא היה בו שום תמונות ושום כלום בשטח החסון שלו. בכל זאת כולו נסתם שוב ושוב, למרות שלא היה בו שום דבר. ועכשיו שאני משתמש בטלפון, לא יודע, פתאום כל מיני דברים נראים משונים, מוזרים, לא עובדים, כן עובדים, אפילו הצלצול שהיה, אז אני לא מוצא אותו, הוא צריך להיות במערכת של הטלפון. זה הצלצול של שיומי, לא באינטרנט ולא משום מקום, צלצול של שיומי, אפילו הצלצול הזה לא נמצא. יימח שמה ושם זכרם, והם עושים לי כל מיני שיבושים בזיכרון, כל מיני דברים, יימח שמם, וגם בברך, כאבים וצליעה וזמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח, בזזזזז, ככה יימח שמם, ויש לי מגנט על הגב במשקל של 5 קילוגרם, ופה גם כן אני נאלץ לשים מגנטים, וזהו, בהמשך לכל מה שסיפרתי, מהשעה 5:54, ביום שישי 10 במרץ, שנת 2023, בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בכפייה שהם עשו לי.